מה המחלה השקטה וההרסנית ביותר בעולם? זו שהורסת לכם כל סיכוי להגשים את עצמכם ולתת את המתנה שלכם לעולם. אני אתן לכם טיפ, זה לא וירוס ולא מגפה. זאת ההתפשרות על רף של רצפה. תסתכלו מסביב, רוב האנשים דורשים מעצמם אפס, רוצים מהחיים פירורים ומכורים לנוחות רעילה. כולם רוצים לראות את עצמם שהם בעשייה, שהם פה כדי לתת את המתנה שלהם לעולם וזה, אבל זה די. כי בכל פעם שמגיע רגע אמיתי לעשות משהו טוב לעצמם באמת, זה אף פעם לא הזמן הנכון. תמיד אין להם כוח. תמיד הם ימצאו משהו אחר לעשות ואיזה חרטה שנשמעת להם הגיונית. למה לעשות פחות? אז זאת חרטה בין דורית. זאת חרטה שבאמת משכנעת את החברים והמשפחה הבינוניים שלהם, אותם לוזרים שמתפשרים על החיים של עצמם ומתודלקים בסיפורי סבתא על למה לא לעשות כלום, בזמן שהנשמה שלהם זועקת לחוסר מימוש. הם לא אוהבים את מה שהם רואים. הם מסתכלים במראה, הם לא אוהבים את הגוף שלהם. הם מסתכלים בחשבון בנק, הם נכנסים ללחץ. הם מסתכלים על בן או בת הזוג שלהם, אומרים בתוך תוכם, מה זה כל מה שאני יכול? הם יודעים שהם חיים ברמה של אספלט מדרכה, אבל התסכול של העצלות הכרונית שלהם, שמבוססת בריח של טראומות ילדות דמיוניות, שגורמות להם להמשיך לגרבץ את החיים שלהם. ואז הם מוצאים נחמה בגלילה אינסופית ברשת. איזה אנשים מסכנים, אבל אתם לא במקום הזה. אתם אנשים שרוצים להגיע לביצועי שיא, אתם אנשים שרוצים להשפיע, אתם רוצים לצמוח, אחרת לא הייתם כאן עכשיו. הסוד הגדול של אנשים מצליחים באמת, אותם אנשים מצליחים מבינים שאי אפשר לייצר תוצאות מטורפות, שאתם כל הזמן נמצאים בתדר הישרדותי ואתם לא דואגים למקור, שזה אתם, הבן אדם שצופה בי עכשיו. הישרדות זה לחיות על שאריות, שאריות של כוח, שאריות של כסף, שאריות של יחס, ולהסתפק בזה, באספלט ובמדרכה. למה אתם מסתפקים בזה? כי אתם אנשים רעים? לא. כי מי שפגע בכם הוא בן אדם רע? גם לא. בגלל האקס, בגלל האקסיט, אמא, אבא? ממש לא. אתם לא דורשים מעצמכם יותר, ובכל פעם שיש לכם הזדמנות לעשות משהו טוב לעצמכם, אתם מקבלים התקף של תרצת נפוצה. לשרת את הצרכים של כולם בזמן שאתם רצים על ריק ומזניחים את העצמי שלכם, זה לא נתינה ולא עזרה. זאת הזנחה עצמית וריצוי. הבריאות הנפשית והאנרגיה שלכם הם המשאבים הכי חשובים שיש לכם. וכשאתם מזינים את הנפש ומחזקים את הגוף ומטפחים את המיינד שלכם, אתם מקיפים את עצמכם באנשים של תדר גבוה, יוצאים לטבע, כל החיים שלכם עולים מדרגה, ואז אתם מייצרים רמות של שפע, ברכה והצלחה, יותר אהבה, יותר בריאות ויותר כסף, תכלס, ואתם גם לומדים לשמר את זה לטווח הארוך. בדיוק בשביל זה יצרתי עבורכם את הריטריט הקהילתי המטורף שלנו, זה שהולך להציף את מערכת העצבים שלכם, המנטלית והרגשית, ברגשות של חיוניות והתחדשות ואנרגיה צי. אתם הולכים להגשים את כל המטרות שלכם בלי יוצא מן הכלל. זה קורה ביום שישי, ב-21 באוגוסט, בין השעות 8:30 בבוקר ל-2 בצהריים, ומה שמחכה לכם בשטח זה לא פחות מחגיגה לגוף ולנפש. שימו לב, אנחנו פותחים את הבוקר עם סדנה של סאונד הילינג ומדיטציה עמוקה עם תדרים מרפאים. אחר כך אנחנו עוברים לסשן של יוגה באוויר הפתוח מול האגם. אנחנו מתקדמים לסדנת נשימות שעושה לכם ניקוי רעלים רגשי ומקנחים בטבילה מודרכת במי קרח, עם יחס אישי והשגחה פרטנית, ככה שאתם תעיפו את כל הפחדים וכל העומס מהמערכת שלכם. זה הולך להיות בוקר מדהים, עם אנרגיה חיובית, עם וייב C, יום כזה שייתן לכם כוח ודלק להתמיד ולהשקיע ולהתקדם קדימה בתוצאות שלכם, בכל מה שאתם רוצים להצליח בו. אני מזמין אתכם לשים את כל הסיפורים והתירוצים בצד, לדחות את הדחיינות, ולקבל החלטה כבר עכשיו, כשאתם רואים אותי, להגיע מתוך כוונה פנימית, לתת את היום הזה לבן אדם הכי חשוב בעולם, לעצמכם. למה? כי אתם פאקינג שווים את זה. הרמתי לכם הפקה של החיים ועשיתי לכם עלות הכי מסובסדת שיש. מספר המקומות בריטריט מוגבל מתחת לוידאו הזה או בביו או בסטורי. יש קישור להרשמה, תירשמו, אתם יכולים להביא חברים, ואנחנו ניפגש ביום שישי ב-21 באוגוסט וניקח את כל הטוב שבחיים שלכם לרמה הבאה. כנסו לקישור, תירשמו ונתראה שם.